בנפש הבהמית שלו. עד כאן זה הסיום של פרק א'. בפרק השני מסביר הרבי את הנשמה האלוקית. נשמה שנייה שיש בכל יהודי, שהיא בעצם חלק מהקדוש ברוך הוא ממש. מה זאת אומרת חלק מהקדוש ברוך הוא ממש? הרי הקדוש ברוך הוא מחיה את כל הבריאה, מאין ליש כל רגע ורגע. אז לכאורה כל הבריאה כולה היא כלום, והיא חלק מהשם. כל המציאות של הכוח של הדומם ושל הצומח והחי והמדבר והמיליונים ביליונים של האטומים שמתחברים ונהיים למציאות אחת, הכל בא מהאחד שהוא אין סוף. אז איך הנשמה היא מקבלת את השם חלק אלוקה ממעל ממש? מה מיוחד בנשמה שהיא חלק אלוקה ממעל ממש דווקא היא ולא שום דבר בבריאה? על זה צריך להבין, בספר בראשית כתוב ויאמר אלוקים נעשה אדם, ויאמר אלוקים תדשא הארץ, ויאמר אלוקים יהי אור. למה קוראים לבריאה בשם ויאמר? הרי מה, לקדוש ברוך הוא יש פה? הרי אין לו דמות הגוף, אלא זה משל. רוצים להסביר לנו מבשרי, בוא נלמד מה זה ויאמר אצל האדם, ואם נדע אצל האדם מהו ויאמר, נדע כמשל כביכול מה זה אצל הקדוש ברוך הוא ויאמר. האדם שהוא אומר, הוא לא אומר דווקא את מה שבפנימיותו. הוא יכול לחשוב דברים גבוהים, והוא לא יוציא אותם בדיבור. הדיבור הוא לבוש ומעטה חיצוני לאדם. כביכול, כמו שכתוב, אין אדם יודע מה בליבו של חברו. התורה אומרת, אין אדם יודע. אתה יכול להיות חבר עם מישהו, ואתה לא יודע מה בליבו, אבל הוא מדבר, והדיבור הוא מגלה לשומעים מה שהיה במחשבה, אבל בכל זאת הוא מגלה את החיצוניות של המחשבה. את החיצוניות של החוכמה, בינה ודעת. הקדוש ברוך הוא, בבריאת העולם, ויאמר, אומר ויאמר. זאת אומרת, בא לבטל לך פה, התורה באה לומר שהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה שתיראה ללא אלוקים, שתיראה חיצונית ועצמאית, שלא יראו את הפנים, שלא יראו את הקדוש ברוך הוא המחיה ומהווה כל רגע את האדמה ואת הרוח ואת הצומח ואת החיות ואת האנשים. הכל מסתתר, השם הוא מסתתר, האלוקים מסתתר. לכן הוא ברא ויאמר, זה הכל ויאמר, זה הכל חיצוני. אתה לא רואה את פנימיותי. רק אם תלמד ותעמיק ותיכנס בעולם המחשבה, בעולם השבת, רק אז תוכל להגיע קצת לידעת היום ולהשיב לתוך הלב שהשם הוא אלוקים. אבל בעין מה שתראה, אתה תראה את הויאמר, אתה תראה דברים חיצוניים. ישנו לכאורה כדור הארץ, ישנו עצים, ישנם בהמות, ישנם אנשים. איך כל זה מתאחד? מה מסתתר ומה מניע את הכל? זה בעצם כל 10 המאמרות. אבל כשמגיעים לנשמה של האדם, לא כתוב ויאמר אלוקים נעשה נשמה, אלא כתוב ויפח באפיו נשמת חיים. ויפח, הקדוש ברוך הוא נפח, לא אמר אלא נפח. מה ההבדל בבן אדם בין שהוא אומר לבין שהוא נופח? אומר זה חיצוניות, זה מתעדה בחלל החדר. הדיבורים יכולים לחלוף באוזן זו ולצאת מאוזן שנייה. נפיחה שבן אדם נופח בלון, הוא מכניס חלק ממנו בתוך הבלון עד שאחרי זה אפשר גם למשש את הבלון. זה בעצם הנשמה, זה בעצם ההבדל בין כל הבריאה כולה לבין נשמת היהודי. כשהקדוש ברוך הוא נפח נשמה באדם הראשון, שאל מה, הוא היה יהודי? הקדוש ברוך הוא עד לפני 3,321 שנה נתן לכל אדם באשר אדם ששומר 7 מצוות
6 מצוות או 7 מצוות, שהמצוות הן להאמין בהשם אחד, לא לקלל אותו, לא לגנוב, לא לרצוח, לא לקחת אשת איש, ולא לדון את עצמו, אלא ללכת לבית משפט, וגם לא לקחת איבר מבהמה או חיה או עוף ולאכול אותם כשהם עדיין מפרפרים, אלא לגרום למיתה טוטלית לחי ורק אז לאכול אותו. אם כל אדם מקיים את 7 מצוות האלה הוא מקבל את הנשמה האלוקית. זה היה עד מתן תורה, דהיינו עד לפני 3,321 שנה. כל אדם יכל לזכות בחלק הזה שהוא מהקדוש ברוך הוא. מה קרה ממתן תורה? התבטלה הגזרה. הייתה גזרה לפני מתן תורה שהקדוש ברוך הוא גזר גזרה שרוחניות לא יתאחד עם העולם החומרי. דהיינו, אם יעקב אבינו עשה מצווה בתפילין, הוא לא הפך את התפילין שלו לקדושות. הרי התפילין של יעקב אבינו מובא בזוהר הקדוש, זה היה מקלות שהוא חספס אותם בשחור לבן. מקלות מסוימות שהעיזים הסתכלו עליהם והולידו, בגלל שהם הסתכלו עליהם, הולידו גם כן תיישים קטנים, גדיים שגם כן היו בשחור לבן, מחוספסים. אז יעקב אבינו במצווה הזו, בדבר הפעולה הזו, קיים מצוות תפילין, כך כתב הזוהר. אבל התפילין הללו, המקלות הללו, האם אחרי קיום המצווה נשארו קדושות? לא. היה אפשר לקחת את המקלות ולזרוק אותם באשפה. החומר של המקל לא הפך להיות קדוש ומובדל בגלל הרוחניות שבו. רוחניות לבד וחומריות לבד. אבל הקדוש ברוך הוא רצה שבמתן תורה ישתנה העולם. ולכן הוא נתן 613 מצוות, 365 מצוות לא תעשה. כדי לנקות את החומר של הגוף, את הגידים, 365 גידים, ו-248 מצוות עשה לנקות ולאחד את הגוף עם הקדושה. הגוף עצמו הופך להיות קדוש ממתן תורה. לכן וירד השם על הר סיני. הר סיני הופך להיות מוקד לקבלת התורה. הר גשמי וחומרי, דווקא עליו ניתנה תורה. לאחד את הקלף של התורה, לאחד את 10 הדיברות, את האבן הזאת החומרית עם הקדושה. מאז גם הגנים של האמא, שזה החומר הגדול, לא הזרע של האב, החומר הגדול, הגנים 9 חודשים ברחם האם, 9 חודשים שהוולד שרוי ברחם האם, מקדשים אותו ומעניקים לו אוטומטית נשמה אלוקית. אז האומות העולם שלא קיבלו את התורה, אין להם את האפשרות יותר לקבל נשמה אלוקית, אלא אם כן הם מתגיירים. גיור שפועל בהם שינוי ב-613 מצוות. אבל מי שהיה כבר במתן תורה וקיבל על עצמו את ה-613, נכנס בו בתוך הגוף. רוחניות כזו, חלק אלוקה ממעל ממש. והחלק האלוקה הזה נותן לו את הכוח לנצח נצחים. להיות יהודי שאי אפשר לבטל אותו לנצח נצחים. ושהוא יתעורר ביום כיפור, גם אם כל השנה הוא טוען שהוא לא מאמין, ושהוא ימול את הבן שלו, יעשה ברית מילה לבן שלו, גם אם הוא בכלל נמצא בקיבוץ. זאת אומרת שהמתן תורה פעל בגדרי העולם שינוי, שהקדוש ברוך הוא שינה את העולם, שחומרי עם היהודייה מעניקה נפש אלוקית לילד שנולד. אומר הרבי הזקן, לכאורה, אם אתה
אומר שהקדוש ברוך הוא נפח באדם הראשון את הנשמה, והזוהר אומר שזה בנשמה הזו כלולות כל נשמות ישראל, כל הנשמות האלוקיות, לכל הנצח נצחים, כל הניצוצות של הנשמות לנצח נצחים. וזה חלק אחד מהקדוש ברוך הוא. אם ככה, אם בחלק אחד, איך יכול להיות צדיקים ורשעים? איך ייתכן שישנו משה רבינו וישנו קורח שחולק עליו? הרי גם למשה וגם לקורח יש נשמה אלוקית שהיא חלק מהקדוש ברוך הוא. אז לכאורה, מניין נובע חילוק בחלק אחד מהקדוש ברוך הוא? שאלת השאלות ששואל הרבי הזקן בפרק הראשון.